אנחנו כאן בימים האחרונים, לפני ראש השנה, חז"ל העמידו את ראש השנה כיום ההמלכה שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. יש מאמר חז"ל לגבי ההמלכה שכל העשרה ימים שבין ראש השנה ליום כיפור אנחנו מחליפים את הנוסח בשני מקומות, ברכת האל הקדוש מחליפים להמלך הקדוש, וברכת אוהב המשפט, אוהב זקה המשפט, מלך אוהב זקה המשפט, לא משנה, מחליפים להמלך המשפט. יש בימים האלו המלכה מיוחדת כשאנחנו מתייחסים להמלכה של הקדוש ברוך הוא. זה באמת, המזמורים שהכי מדברים על זה, זה המזמורים שנוהגים להגיד כל שבוע בקבלת שבת, מזמורים שדברים שההמלכה של הקדוש ברוך הוא שייכת לעניין של המשפט. הריעו לפני השם כי בא לשפוט את הארץ. אנחנו באים ומריעים לפני השם כי אנחנו רואים שהוא שופט, ואנחנו מכירים בזה שזה יום הדין שהוא דן את כולם, ואיך הוא דן אותנו, מימינים, מסמילים, אבל אנחנו מתייחסים לזה שעל ידי שהוא דן את כל העולם כולו, זה אומר שהוא מולך על כל העולם כולו. והבקשה שלנו בראש השנה, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. ואנחנו מתייחסים לזה, ולכן ראש השנה הוא יום טוב, נכון, יום דין, ויש, אי אפשר לדעת מה נקבל, מה הקדוש ברוך הוא יגזור עלינו. ייתן לנו שנה של חיים, או שהוא לא ייתן לנו שנה של חיים, וממילא מי יודע מה יוצא מזה. אבל אנחנו מתייחסים רק לעניין הזה שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. ובשנה כזאת, שהשופר בעיקרון צריך להישמע בבית המקדש, בשנה שראש השנה חל בשבת, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בעיקר על ידי שאנחנו זוכרים את עניין התורה, מזכירים מלכויות, ממליכים, מזכירים שהקדוש ברוך הוא זוכר אותנו, מזכירים את השופרות, אנחנו מזכירים כל הזמן. אבל את מה אנחנו מזכירים? איזה דבר אנחנו מזכירים בראש השנה? אנחנו מזכירים את השופר של המקדש. אנחנו מזכירים שהקדוש ברוך הוא זוכר אותנו בשופר של המקדש, וביום שמחתכם ומועדכם וראשי חודשכם, ותקעתם בחצוצרות על עולתכם ולזבחי שלמכם, והיו לכם לזיכרון. התקיעות שכל השנה עושים בבית המקדש, הכל לזיכרון שהקדוש ברוך הוא זוכר אותנו. בימים האלו אנחנו רק צריכים להיזכר בזה. קשה לנו, אנחנו לא רואים את זה, כי אנחנו לא רואים את בית המקדש בנוי, אבל אנחנו צריכים לזכור את זה. כשאנחנו מגיעים לראש השנה, בראש שלנו צריך להיות הזיכרון תרועה, הזיכרון של העניין הזה, שהקדוש ברוך הוא זוכר אותנו בכל עת. וכל העשרת ימי תשובה זה ימים של המלאכה, וביותר רואים שכל יום בעשרת ימי תשובה יש לו חשיבות של המלאכה, לא מצד רק הראש השנה, מזה שגם חז"ל העמידו שצריך לומר המלך המשפט. אם זה היה רק מצד התפלות, שזה תפל לראש השנה וליום כיפור, היו משנים בהמלך הקדוש. המלך המשפט זה שינוי שעושים רק בעשרת ימי תשובה. כלומר שכל עשרת ימי תשובה שייכים לזה שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא שהוא יושב על המשפט. זה קצת מה שנקרא אקטואליה. ביום הזה שיש איזשהו דיבור, בית משפט, איזשהו משהו שנקרא בית משפט, עליון, גבוה, צדק, לא יודע בדיוק, יש שם כל מיני שמות מעניינים. משפט אין שם, עליון הוא לא, גבוה הוא לא, צדק אין, ונקווה שגם לא יהיה בית. אז ביום כזה שעוסקים בדבר הזה, אנחנו צריכים לדעת שבאמת המשפט העליון, הגבוה, הצודק, זה המלך המשפט. והוא ציווה אותנו להעמיד סנהדרין גדולה של משפט, של צדק גבוהה, פה במקום הזה, במקום הזה. במקום הזה פה צריך להיות בית המשפט הגבוה לצדק, ששופט נכון במקום הזה. ובית הדין הזה, אנחנו נקווה שעוד השבת נזכה לראות, יחד עם הקרבת מוספים, שלושה מוספים ביום אחד, רק בשבת ראש השנה יש כזה דבר, מוספי שבת, מוספי ראש חודש, מוספי ראש השנה, ואנחנו נראה את הקרבת המוספים, והסנהדרין ישבו ליד, יגידו מקודש החודש, מקודש מקודש, ובית המקדש יתקעו בשופר, יתקעו בחצוצרות, ונמליך את הקדוש ברוך הוא בדרך הנכונה, נזכר לטובה, נזכר לטובה, הקדוש ברוך הוא ישמע ויקבל את תפילותינו. וכמו שכתוב בתוספת, הכתוב שלמה, בגמרא כתוב, אמרו לפניי מלכויות, אמרו לפניי זיכרונות, ובמה בשופר. אבל בתוספת יש תוספת, אמרו לפניי שופרות כדי שתעלה תפילתכם בתרועה לפניי. כלומר, שברגע שאנחנו אומרים שופרות, אז גם אם לא תוקעים בשופר, כלומר, כשאי אפשר, כמו השנה ושבת,
אז התפילה עולה בתרועה לפני השם, כביכול אנחנו מראים, אנחנו צריכים להרגיש את זה, להבין את זה, להתחבר לזה, והקדוש ברוך הוא ייתן לכל עם ישראל שנה טובה, מכתיבה וחתימה טובה, כן ירצון ונאמר אמן. יש איתנו